לאשתי שתחיה. אל תכניס עליי. אז מה אתה התחלת? זה בשבילי, זה גילי, מנדי. אבי, מה אתה הזמנת? זה עוגה. זה? כן, אבי, מה זה? קפה קר? כן, אבל... מה זה? יש פה יותר קצב מאשר זה, אלא הוא עושה את זה אחרת קצת. מה זה? למה? את מה, את זה? אני לא רוצה להמתיק את זה. הנה, יש לך קאט.